נהרג נירי חיילת צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. حميد من قرية معاوية أم لخمس أولاد عمره 49 سنة أنا عندي الولد الكبير عمره 29 سنة متعلم بيت مخللة بروبين مهندس عندي البنت الكبيرة عمرها 30 معلمة كيمياء تعلمت بالتخنيون عندي واحدة 25 سنة بتشتغل قسم الجباية بملفحيم وعندي اثنين صغار واحد تعلم بحيفة بورت واحد خلص هسه جديد يعني صف 12 بنت اختي بتتعلم ببنجريون بالسبع قبل شهرين تقريبا راكبة بايجد بكفي 6 وقف الباص عمالني اني مل شو اسمه بنزين سولار اجى اثنين جنود من اول دغري يعني ما بلشوش بالطلاب ليش انها لابسه اشار منديل على راسها قالوا لها تشب الشنطه الحقيبه يعني وقالت لهم بتشبش من هلا هي انا تشبوا لها الشنطه عبوني انهم تملي الشنطه زتوها من الباص ومشى الباص اتصلت هنا بدار ابوها ولواحد اسمه حاتم حردان بيشتغل شوتير راح جابها ووداها على الترمبة عبال لجوا اهلها قعدت هسه من شهرين على السيكولوج بطلت ترتب الباص بطلت تروح الجامعه صار فيش البنت صار معنوية عندها خوف رعب فيش أمان حركة النساء هي الوحيدة اللي فتحتني أعطتني معنوية لو ما يعني حركة النساء بتطلع نص ساعة أو يوم نطلع على الرحلة إشي فيش مجتمعنا فيش ناقص كل إشي كمرة عربية يعني שמי עלא חטיב, אני נשוי, אבא לשתיים. אני גר בטירה ועובד בקו לעובד, אני מנהל את קו לעובד. משרדים שלנו בתל אביב. לפני זה ניהלתי את הבית ספר הדו-לשוני בירושלים. אני מאמין בערכי שוויון וערכים של חינוך לשוויון. זה בעיקר מה שהוביל אותי. זו הייתה חוויה מרתקת ומתקנת את העוולות של המדינה. האפליה, חוסר שוויון, המרחק שבין שני הצדדים. בדו-לשוני אנשים חיים ביומיום ביחד ונושמים ולומדים את הכל ביחד. אווירה אחרת לגמרי. סיימתי את עבודתי בדו-לשוני ואז חיפשתי עבודה וגם חזרה לטירה, אז קו לעובד בתל אביב היה גם מאוד קרוב אליי לטירה. זה לא ארגון ערבי, כלומר זה ארגון ישראלי לכל דבר והמיעוט של העובדים בו הם ערבים, כלומר זה לא ארגון שחיפש מנהל ערבי. זה שהם קלטו מנהל שהוא ערבי, זאת תעודת הוקרה לקו לעובד, וזה גם מראה כמה שהארגון הוא שוויוני ומתקדם. אני כן נמצא במשרד ואני רואה אנשים שמחים שמקבלים את הזכויות שלהם רק לאחר שהגיעו אלינו, וזה קורה ממש יום-יום. וזאת העשייה שהיא עשיית צדק חברתי ממדרגה ראשונה, שכל רגע שאתה נמצא בארגון כזה היא יכולה לתת סיפוק משמעותי ביותר. אני חושב שהיכרות ישירה היא הכלי הכי חשוב. המדינה בנתה הרבה חומות בינינו, בין העמים, בין האנשים השונים שנמצאים במדינה. צריך לפרוץ את החומות האלה, להתקדם לקראת ולהכיר. כלומר, ברגע שמכירים, כל החומות נופלות ומוצאים מולם אנשים שהם לפחות דומים, אבל בהחלט שווים. קוראים לי אמאל רבי ברקי, אני במקור מהמשולש, מכפר ג'לג'וליה. האמת שהבחירה שלי ללמוד כימיה הייתה במקור
השפעה של מורה שאני מאוד אהבתי בתיכון, ולמדתי בתיכון בכפר סבא, ברכת סנלסון, והייתה מורה שהערכתי אותה והרצתי אותה מאוד. אני כשגמרתי בטכניון דוקטורט בכימיה אורגנית, היה לי מאוד קשה להתקבל לתעשייה. נרשמתי, אבל כשידעו שאני ערבייה, אני לא התקבלתי להרבה מקומות. ואחר כך גם כן, כאילו להמשיך לעבוד במחקר, זה לא היה קל. בגלל זה בחרתי לחזור ולהיות כאילו במגזר הערבי. אני נשואה במשפחה שהיא עקורה מכפר ספורי, שעכשיו הוקם מושב שם שנקרא ציפורי. הילדים שלי יש להם זיכרונות שם, המשפחה שלי יש לה זיכרונות שם. אני רוצה שהם לא יזלזלו בזיכרון האינדיבידואלי שלנו ולא בזיכרון הקולקטיבי שלנו, ושיהיה פתרון, שיכירו בזכות השיבה. ואני, האמת שאני לא רוצה כאילו לפתור טרגדיה שנעשתה ב-48 בעשיית טרגדיה אחרת. אני רוצה קודם להכיר בטרגדיה, שיכירו בטרגדיה הזאת, ושיהיה אחר כך נדבר על המנגנון, איך לעשות את זה. לי קוראים אמין אבו פחר, אני יליד אילת, אני מבית של דייגים. הייתה לי תקופה שעזבתי את הדייג וחזרתי בתקופה האחרונה. זה היה המקצוע הראשון שלי בחיים. למדתי עד כיתה ח' אני בבית ספר. בים אני מילדות, מגיל קטן, כי האבא הוא דייג ויש לו ספינת דייג בחיפה. את האמת אני לא אכחיש, אמנם שהאבא הוא, כאילו יש בינינו איזושהי כעס והוא כועס עליי, אבל אני למדתי מהאבא. הכי הרבה שאפתי מהאבא. את המקצוע הזה הכי הרבה שאפתי מהאבא, כי בתור ילד הייתי יוצא איתו. יש נתק משפחתי, סיפור משפחתי, וזה גם הנתק הזה גרם לי גם להתרחק מהספינת דייג שלו בחיפה. אני הכי אוהב בים, קודם כל, שאין תעסוקה עם בני אדם. אין, הבטחת לי ואמרת לי והבאת לי ולא הבאת לי. יש, אתה דייג, מה השם שולח לך, אתה מוכר במזומן. לא קרדיט, לא ישראכרט. אני כדרוזי או כמוסלמי או כנוצרי או כיהודי, אצלי אין גוונות. אני שופט אותך במעשים שלך, לא בדת שלך. אתה מרגיש ואתה חש אחת לאחת, שכל הים הזה הוא לא שלך. ישנו אחד שנותן לך להתפרנס ממנו. קוראים לי אמינה סלמי, אני בת 20, אני גרה בכפר מגר. אני נולדתי במשפחה מרובת ילדים, יש לי 6 אחים ועוד אחות אחד, שכולם חוו את החוויה של הלימודים. אני לומדת מדעי מעבדה רפואית, הוא תחום יחסית חדש בצפת, זה השנה השלישית בצפת, אני כבר שנה פת. אני מאוד שמחה במקצוע, בבחירה שלי. אני מאוד מתחברת למדעים, אם זה ביולוגיה, כימיה, פיזיקה, מתמטיקה, כל מיני דברים. מבחינת התעסוקה של התחום הזה, אין הרבה תעסוקה, כמו שאני יודעת. אבל מישהו מחפש, מישהו שרוצה לעשות משהו, שרוצה לעבוד ולהגיע, אז הוא כן יכול. האחים שלי, הם למדו בתל אביב, באוניברסיטה, אחים מוסמכים. סיעוד, ומצאו עבודה במרכז, בצפון, לצערי הרב, לא הייתה אופציה לעבוד. הם ממש סיימו את הלימודים שלהם, ואז התחילו לעבוד בתל אביב. אני קמה כל בוקר עם חיוך רב, בגלל המשפחה שלי, בגלל האנשים שתומכים בכל הזמן, חברים שלי. את האמת, אני כן מאמינה בשותפות, בדו-קיום, בשלום. זה הדבר הכי מעניין בחיים, להיות בן אדם. כאילו, אם אתה מתנהג עם מישהו כבן אדם, אז פתוח הוא יעביר לך אותה תחושה. וזה הדבר העיקרי. اسمي دعاء ابو دي صغير. انا متجوزة بشفعمر من الطير بالاصل. درست هندسة معمارية وساكنة هون بشفعمر. عندي أعمام كمان بالضفة الغربية بكونكريديا وبأريحة، وفي كمان عم اللي هو متغرب، أو أغلب العائلات بالمثلث لهم أقارب في الضفة الغربية،
لأنه الخط الأخضر يعني هو مجرد خط نحط على الورق، وما كانوا يفكروا إنه في هنا إخوان وكل واحد منهم واقف بطرف آخر من الخط. من وأنا صغيرة كان حلمي أكون مهندسة. الهندسة المعمارية هيك كمان فيها يعني إبداع وفن، فعشان هيك رحت على هالمجال. في عدد منيح من المهندسات، بس أغلب الأحيان نسمع عن مهندسين معماريين. بعد في عنا نظرة مختلفة بالمكاتب، يعني كيفية كيف بنظر للرجل وكيف بنظر للمرأة. مستعدين إنه يعطوا معاش أقل مرأة، أو مثلاً إنه يقدموا رجل في العمل يعطوه الأولوية. השם שלי הוא פאדי, פאדי מטר, מכפר פסוטה. אני לומד משפטים שנה ב' באוניברסיטת תל אביב, וגיל 21. פסוטה זה כפר ערבי, נוצרי. מה שחשוב לי הוא זה שלקום בבוקר וכן בשאיפה להשפיע על האנשים, להשפיע על החברה, גם על החברה שלי, שממנה אני גם באתי במיוחד. זה מה שאני כן שואף לעשות, לכן למדתי משפטים. אנחנו כן אזור, בוא נגיד, מוחלש, אם אפשר להגיד. כן לחזק את האנשים האלה ולתרום כמה שהוא יותר לחברה. אנחנו לא שייכים לא לרוב היהודי, לא לרוב הערבי המוסלמים, אבל אנחנו כן ערבים. אנחנו כן ערבים ואני כן פלסטיני, וזה מה שחשוב. ככל שהמדינה מגדירה את עצמה כיהודית דמוקרטית, אין באמת דו-קיום כאן. כי זה כן מטמיע במנטליות של כולם. כן, המדינה הזאת היא יהודית, כאילו, סך הכל היא שלהם. ואני לא מרגיש באמת שייכות לי כאן. אני לא מרגיש שייך גם אוניברסיטה. כאילו, יש כאן מין ניכור כזה שאתה תמיד תשאר את הערבי. אז לדעתי גם צריכים להשקיע בחינוך, ושתהיה באמת מדינה לכל האזרחים, שכל אזרח ירגיש שהוא כן אזרח במדינה הזאת, ושלא כמו אורח, ושעושים לו טובה שהוא לומד באוניברסיטה או מכלל. אני פיקרי אבו חמד ממשפחת מסארווה. אני בן 36, נשוי שתי בנות, ואני בעל המוסך. אני פה מהכפר. למדתי מכונאות, עשיתי הנדסי רכב. אחרי כן עשיתי הסמכה לניהול מוסך. אני גם רב בוחן, בוחן מכוניות ובדיקה לפני קנייה. עבדתי בכל מיני מוסכים ברחבי הארץ, בכפר סבא, בנתניה, חדרה, עד שהסקתי מסקנה שצריך לפתוח עסק משלי. מבחינת עסקים זה אתה יכול להגיד שקצת קשה, הרבה תנאים, צריך לעמוד מבחינת איכות הסביבה, משרד תחבורה, המועצה, הרבה תשלומים. בסוף החודש אתה כמעט לא נשאר כלום. התחביב של היום זה הג'יפים, עושים טיולי ג'יפים בכל מיני מקומות בארץ, עם חבר'ה יהודים, עם ערבים, יוצאים ביחד לטייל, עושים בוא נגיד שישי שבת, לכל מיני מסלולים שמורידים מהאינטרנט, מעלי עקרבים, כל טיול, אז מכירים עוד אנשים, עוד חברים, ומגדילים את ההכנסה של המוסך. באים לתקן אצלי, וככה אחד עוזר לשני. בוא נגיד היום יש אצלי עבודה, קורה היום משהו חס וחלילה, קורה איזה מקרה דקירה או משהו, למחרת אין טלפונים, לא מתקשרים כי מפחדים להיכנס בו לכפר. צריך לקום ולעמוד ולבוא אחד אצל השני. אנחנו חיים ביחד שאין ברירה. אחד צריך לעשות כבוד לשני, לבקר את השני, לעמוד ליד השני, כי אנחנו גרים במדינה אחד, במקום אחד, ואין ברירה. אני בעד שלום ומקווה שיהיה שקט לכולם, וכולם יהיו חבר'ה, כולם יעזרו אחד לשני, ואינשאללה נתבטר מהבעיות האלה. אני פרופסור פואד עזם. אני משמש כאן כרופא בכיר ביחידה להפריה חוץ-גופית. אני מנהל השירות לשימור פוריות. אני גם יושב ראש האגודה הישראלית לחקר הפוריות. אני תושב טייבה, ואני עובד כאן באיכילוב מזה שנים. כשאני התקבלתי להתמחות בבית חולים הקריה, בעת ההיא, הרופאים עשו ישיבה ושאלו איך זה שמקבלים רופא ערבי להתמחות. זה יישמע הזוי, אבל זאת המציאות. אני כמובן ידעתי את זה בדיעבד, אבל זה, לא רק שזה לא הפריע לי, אלא זה אפילו בשום מקום אפילו חיזק אותי. אחד מהדברים שאני מנסה להעביר היום בעצם מסר לדור הצעיר,
שלמרות הקושי ניתן להגיע. ובאופן הפוך, אם אתה שואל אותי, המפתח להצלחה הוא הכישלון. במילים אחרות, הרבה אנשים נכשלים, אבל אלה שמצליחים עם אלה שמתגברים על הכישלון, ממנפים אותו ושועטים קדימה. אני רוכב אופניים בסופי שבוע, אני אוהב לקרוא מאוד, אני אוהב גם מוזיקה. יש לי שירים של אום כולתום, של הזמרים הוותיקים, של הזמרים העדכניים, ובעיקר גם יש לי מוזיקה קלאסית שאני מאוד אוהב. אני ג'ורג' קנדלאפט. אני נגן עוד, מטפל במוזיקה וגם מחנך מוזיקלי. אני גדלתי בבית שהוא מכיל את כל התרבויות, בוא נגיד. לא משנה מה הרקע. ואז עברתי לירושלים. בירושלים היה שם המקום שהתחלתי לחשוב על זה, לראות את השינויים, איך אנשים מתייחסים לאנשים אחרים. ודווקא עם כל הרקע הקשה שיש שם, אנשים ערבים שם מסרבים אפילו לדבר עברית או להפך. ואני לקחתי את העוד שלי והתחלתי להסתובב פשוט איפה שיש מוזיקה. והרגשתי מאוד מאוד מחובר למקומות, דווקא שיש בהם שילוב תרבויות, גם בגלל האהבה שלי במוזיקה שהיא לשלב תרבויות. אני לא יכול לחיות בלי שילוב תרבויות. מבחינה חברתית, המוזיקה היא משהו שהוא לא כל כך מקובל במקומות שהם יותר דתיים. ולאט לאט החזרתי את המוזיקה לחברה שלי, אני הצלחתי להחזיר להם גם באלבום שאני הקלטתי, גם במוזיקה שאני עושה, גם בספר שכתבתי, והספר דווקא התחיל בסיפור של הילדים שהם שברו לי את העוד, ואיך אני לאט לאט החזרתי את זה לקהילה. קוראים לי גדיר גרדה, מכפר יפיה, זה ליד נצרת. אני בת 24. לומדת מדעי האופטימטריה במכללת הדסה ירושלים, שנה ד'. אוהבת לעזור את עצמי ולהיות אחראית על עצמי, להתקדם בחיים. אני לומדת עכשיו 3 ימים במכללה, ובשאר הימים אני בצפון, עושה התנדבות. ההתנדבות שלי זאת במלגת מחבח. עושה את זה בבית ספר יסודי בכפר שלנו. אני חונכת 6 תלמידים. מכיתה ה. זה נותן לי הרבה, כאילו, איך להתנהג עם ילדים, איך להבין אותם, מה הם רוצים, איך להתמודד איתם. כאילו, מה שמפריע לי בחברה, כאילו, במדינה הזו, שאין שוויון בין האנשים, זה, גם זה לא תלוי אם זה ערבי, יהודי, כי יש הרבה חסרים בחברה ובשילוב בין האנשים. اسمي هديل حمزة, انا من كفر كنا, عمري 21 سنة, بتعلم بالجامعة المفتوحة إدارة أعمال واقتصاد. بلشت أشتغل هون بسنديانة الجليل بالبداية عشان أدعم حالي بالتعليم. عندنا هون بالقرية فيش علاقة بين اليهود والعرب, يعني أنا لحديت 20 سنة ولا مرة بحياتي حكيت مع واحد يهودي. فلما أجيت لهون شفت إنه اليهود والعرب سوا مع بعض, غير عن الأشياء اللي بنشوفها بالتلفزيون. يعني صار في الأصدقاء يهود وعادي, والطبع والوضع طبيعي وكل إشي ممتاز وماشي, بس بالتلفزيون بيعرضوا بس الإشي السلبي. هون عنا بالبلد بالشغل بعطوش صخار مينيموم, بعطوا أقل بكتير, 10 شيكل للساعة أو 12 شيكل للساعة. فأنا مثلاً مش مستعدة أشتغل بهيك معاش, فبدهن يصيروا يدوروا على محلات برا, وفي أهالي بيقبلوش إنه بناتهن يطلعوا يشتغلوا برا. هذا التسلط الذكوري بعد موجود, فبتأمل إنه الإشي ينتهي, إنه البنات يطلعوا يشتغلوا غير إنه يتعلموا, لأنه صحيح بدعموهن للتعليم بس للشغل مش كتير بدعموا. أنا محمد حكمة ملهم من وادي القصب, تابعين لعرعرة, بس بيقولوا لي حميدو, يعني مشهور بحميدو مش بمحمد. أنا بشتغل بمصنع في كيبوتس مجال فعن التفيم, بشتغل غاد صار لي أخر شوي بطبق السنة, يعني ما تعلمتش, ما خدتش بقروت شاليم, دشرت المدرسة لأنه أنا شايف, يعني أنا عندي مشكلة إني أفتح كتاب وأقعد أقرأ, مش حاب التعليم. يعني اما بعد الشغل واللي شفته, يعني الواحد نحن يتعلم,
وفي يعني في امكانيه كبيره يعني لحد هسه انا قاعد بفكر ارجع اخذ بقروت ارجع التعليم. ناوي ان شاء الله. انا بحب بعرعر لانهم اهل بلدي وكلياتنا وانا اصحاب وحبايب وقرايب، مفرقش حدا عن الثاني يعني كلياتنا يد وحده، والحمد لله يعني فيش مشاكل. يعني لما يبقى عندي وقت فضاوي بطلع اذا نبكى يعني الشله ملتمه في شوي بدمي يعني انه السباقات والسيارات وهي الشغلات، نعمل شويه مروتين بين بعضنا على الشارع. انا اهلي الحمد لله مبسوطين مني، لا هم مقصرين فيه ولا انا مقصر فيه، وكل شيء يعني ابوي بيتمنى انه راح اعمل له اياه. انا ان شاء الله راح افتح عيسك انا واخوي، نقعد فيه انا واخوي يعني بتحوم السيارات. انا حنان من الزعبي من الناصره، ام لاربع اولاد. اليوم بشتغل في جمعية مدينة الجليل، مديرة مركز زوار في كفر كنا المنطقة الصناعية. أنا بالأصل معلمة، خريجة جامعة حيفا للقب أول. علمت فترة بس ما لقيت نفسي في هاي المهنة، وانخرطت في صفوف نقابة معان وكمان في حزب دعم. واليوم إحنا بنقوم بمشاريع اللي هي ممكن يكون لها فائدة وتعود بالنفع على الوسط العربي. الشغل في معن وفي دعم أعطاني نوع من النظرة الثورية، إنه أنا مش لازم أقبل بالموجود، في إمكانية إنه أغير، أنا مش لازم أضل قاعدة بالبيت وأقول الفرج من عند ربنا وممكن تفرج وممكن شي يوم يتغير. لا، أنا عشان أغير أنا لازم أطلع للناس وأشتغل في صفوف الناس عشان أجيب التغيير. في البداية حربوني، العيلة ما كانش عليها هوين إنه بنت بالبيت إنها تنخرط في العمل، خاصة العمل السياسي، وكل انضمامي للحزب بالبداية لاقى اعتراض من الإعمام ومن في البيت ومن الوالد، لأنه في الوسط العربي السياسة هي حكراً على الرجال في العائلات، بس مع إصراري ومع تعندي قبلوا من الموضوع، واليوم بيحترموني وين أنا موجودة. أنا هند أبو جعفر، تشبة راهات. أنا إيمال جيشاي لدين، بات 39، הקטנה אצלי בת 5 חודשים. אני עובדת היום כמנהלת אדמיניסטרטיבית במרפאה של שירותי בריאות כללית בעיר שלנו ברהט. אני יזמתי ולקחתי חלק בהקמת עמותת תמר לשירותי חינוך ורווחה ברהט, עמותה שנותנת שירותים לנשים וילדים שנפגעו מינית. אני בעלת תואר ראשון במנהל ומדיניות ציבורית, בוגרת מכללת ספיר, ובעלת תעודת הוראה ממכללת אחווה לגיל הרך. לא בחרתי לעסוק בחינוך והמשכתי לעסוק במלאכה שלי, שזה ניהול אדמיניסטרטיבי במרפאה, כי שם הרגשתי את המגע יותר עם אנשים, הרגשתי שאני כן תורמת לחברה שלי ולשינוי בחברה. אני אישה עובדת, אני היום בת 39, עברתי הרבה בחיים שלי, ואני חושבת שאנשים, גם בדת שלנו, מדת האסלאם שממנה אני באה, יש העצמה בתוך הדת שלנו לנשים, שהיום גזלו את זה ממנה. זה לא רק החברה, זה גם הממסד, וזה גם החברה הישראלית בגדול. בואו לא נאשים את החברה הבדואית או את החברה הערבית. ואני חושבת כל הזמן להתמקד באישה, גם בפן שהתחלתי לטפל במניעת הטרדות מיניות, וגם בהעצמת אישה, וגם בשיפור מעמד האישה הבדואית העובדת, שהיא גם יוצאת ללמוד וגם יוצאת לעבוד, ועדיין כאילו שוללים ממנה, בוא נגיד את זה במושג עדין, שוללים ממנה הרבה זכויות. אני רוצה לראות את הבנות שלי ואת כל הבנות בגילן בעוד 10 שנים מתבטאות בחופשיות, מדברות בחופשיות על הדעות הפוליטיות שלהן ועל הדעות החברתיות שלהן ואישיות שלהן, שלא יהיה להם מחסומים או מעצורים, להתבטאות ולדבר בחופשיות. קוראים לי אברהים אבו אל-הווא, אני גר בירושלים בהר הזיתים, יש 8 ילדים, 38 נכדים, אין לאזרחות של אף מדינה, אני טס מסביב העולם בלי דרכון, בעולם עוד מקבל אותו. זה לא דרכון, זה תעודת מעבר, לסי בסי. אתה מבין? יש לי ויזה לכל המדינות של העולם, כתוב בתוך הניירות האלה, אני יליד הארץ. אני הסתובבתי במדינות ערב,
ברוב אירופה, באמריקה, באנגליה, בהולנד, בכל המקומות האלה. בניירות אלה מה שיש לי. בעולם קיבל אותי. אני בקשר בין הדתות. אני מוכר בין כל השייך ברובנים, בדרוזים, בנוצרים. אני גר בבית. המשפחה גרה 1400 שנה. בירושלים, בהר הזיתים, עטור. סבא שלי נפטר צעיר. רשום עליו בנשיונל ג'וגרפיק חודש רביעי 59, מתי בגיל 134. בא עיתון לאישה לבקר את הסבתא בבית, לא יכלו להגיד לה עד 120, אמרו לה 120 פלוס. אני עבדתי קשה, תקופה קצרה בבזק, 33 שנים, בגלל לא נסע לזדהרות. זרקו אותי מן העבודה, אני פנסיונר לבזק. הרבה מדברים שתי מדינות, מדינה אחת, והכל, זה לא ילך. למה? עולים יביא אותנו לחיים בו, לחיות באחד, אין לנו ברירה. חיים קשה, רק אין לנו ברירה. למה? עולים כתב את השם שלו על הידם שלנו. שזה יש לי חמישה. זה מילה בערבית. אומרת אללה, אלף, לם, לם, חי, אללה. אני אברהים טאהא, במקור מנצרת, כרגע גר ברמת אביב. לומד באוניברסיטת תל אביב עבודה סוציאלית שנה ב', ואני עובד כרכז פרח ומנחה קבוצת ילדים ביפו. יש הרבה דברים שמפריעים לי פה, אם זה גזענות, אם זה התנהגות כלפיי כערבי, את זה שאני לא יכול להגיד כל מה שאני רוצה ולתת ביקורת על דברים, כל מיני דברים, בגלל שאני ערבים וההתנהגות כלפיי לא ממש, כאילו, לא ממש ימומש החוק של חופש הביטוי כלפיי, כי אני ערבי. פעם הייתי חונך בפרויקט כלשהו, ואחרי כמה וכמה חודשים מהחונכות, אז החניך שלי בא ואמר לי, אתה מחבל פוטנציאל. ניסיתי להבין מאיפה זה יוצא, ולמה הוא אמר את זה, ומה הוא ראה בי. האם עשיתי משהו שגרם לו להגיד את זה, או זה פשוט סטריאוטיפ שמופנם אצלו, והוא הוציא אותו כלפיי, והאם הוא אמר את זה כי הוא אומר את זה לכל הערבים, או שהרגיש בנוח מולי להגיד מה שהוא חושב. אבתיסאם מחמיד, קריית מועאוויה, במשולש השמאלי, احنا من سكان اسرائيل طبعا. متزوجة عندي 4 أولاد اثنين متزوجين أول شيء اثنين متعلموا واحد تعلم حنوخ ميحات والثاني بتعلم أوبتيكا أنا بدي أحكي أول شيء ضد العنصرية من ناحية أراضي أنا هون في المنطقة من ناحية بنا كثير بشددوا علينا هون لو بد أي حدا يبني يعني شغلة بدون تنظيم صح يعني هو صعب لأنه صعب عندنا هون كثير صعب عندنا يعني ميته رخص بعد فترة ما بتشوف بعد واحد ما بنى وخلص ردوا هدوله إياه يعني هسا هاي أحد أسباب العنصرية وأكيد كل واحد يعني لما الواحد بحط كل تعب وكل شكا بيبني هذا البيت وبيجوا بعد فترة بيهرسوا له إياه بيهدوه أكيد بده يتذاك وبده ينجن يعني انا شخصيا بشوف بطلع وبشوف يعني بشوف قديش في عند اليهود بالمدن اليهوديه قديش عندهم مجالات والبنى وسيع وبجنن عندهم عندنا هون كله فوق بعضه يعني مرصوص كثير البنيان فوق بعضنا لو مثلا بدي اطلع انا امشي مثلا اطلع امشي اتمشى انا وصاحبتي وانا وجارتي واي حدا فيش مجال للمشي يعني انه نتمشى طب عند اليهود بكعملين مسلول خصوص للمشي عندنا هون فيش هذا الاشي بتامل انهم يعملوا لنا اياه يوسعوا لنا الخوارط الهيكليه كل شيء يعني يوسعوا لنا اياها في المنطقه ومن الصوم فلسطيني كبير 30 راك بيريخ الهلال صار شو ده مجام بمالح افغانا لماشي تبع كفر نالين בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.